פעם זה קורה. תוכנית א' לא פעלה, אבל כנראה שהפעם באמת יוצאים למשהו רציני. אף אחד לא יודע איך זה יסתיים או מה יקרה. אני פוחד, אבל גם נרגש שסוף סוף קורה הדבר האמיתי. האם כל מה שעברתי ולמדתי בחיים, ביחידה לקראת גיוס או בשירות הצבאי, יבואו לידי ביטוי ברגעי אמת אלו? אני חושב שהצוות ונועה היו בשוק כשאמרתי להם שאם יקרה משהו, אז שזה יקרה לי. קצת אחרי השעה 5, כיסה ענן של אשן לבן את רכס מרון ארס בדרום לבנון מול היישוב אביבים. אגוז נכנסה ללחימה במרון ארס בתנאי פתיחה קשים מאוד, מאוד מאוד. זה היה קרב פנים מול פנים עם אנשי החיזבאללה, והוא כנראה לא יהיה האחרון. כוח של סיירת אגוז עלה אתמול על מערב קטלני של חיזבאללה באזור מרון ארס שבדרום לבנון, סמוך ליישוב אביבים שעל הגבול. אתה מביא איתך היום תיעוד בלעדי של לוחמי אגוז שאיבדו חמישה מחבריהם. סמל ראשון אדב בלוע, בן 21 מכרמיאל, הובא למנוחות בעירו. נדב היה ילד מאוד סקרן, הוא התעניין בהרבה דברים.